לא חותכים את הדגים כדי לעשות הפילה, זה חבל לעסקים. או שהם רוצים לחתוך את הראש, יש לנו דבבות, זה סכין עם עובי כזה, חצי סנט כזה, כבד, ובום, חותכים אותו. אז איך אנחנו עושים את הפילה? נגיד, יש פה עמוד שדרה, כן? ומאחורי הראש את מכניסה סכין, ופה יש עצמות, את מגישה, את עובדת על עצמות, ככה, על זנב, עובדת מהזנב לחזרה לבטן. את רואים? כזה דבר. עכשיו, יש פה עצם. הדג המסיים במיוחד, עצם שלו, דום לי למעלה, באמצע כחול. אז אני נותנת את הסימנים קצת. תביא את כל הדגים, זה אותו דבר. רק או עצם יותר ארוך, או עצם יותר קצר, או זה ההבדל. עכשיו, זה הקטע. אם לא יודעים, את חותכת, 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 וזה יבוא עם בשר, עם עצם. אז עכשיו אני מסתכלת, הנה פה העצם. מעל העצב, עוד פעם, נותן חתוך. לא ככה, ככה, רק קו אחד. ככה. כן? ועכשיו הגיע לפה, מחזיק את העצם בבטן, עדיין מחזיק את העמוד שלה ובשר ביחד. אז אני מכניסה פה, אני מחזיק את היד, אני מורידה אותו, את העצמות, שמפרידה. את העצמות, כן? ואז מלמעלה, פה זה סנפילים, מאחורי סנפילים, ומוצא את הסנפיל, וזה הפילה. ככה. ואז כמעט לא נשארו בשר, לא בזבז, נכון? בצד שני גם עושים אותו דבר. אבל אני רוצה להראות לכם עכשיו לסשימי. הגיע פילה נקי, כל הזמן לנקב אותו. מה את צריכה נהיה? יש פה לא פיות, נראות? כן. למה? כי זה כדי שבשר יהיה נקי. יש פה עצמות, יש פה עצמות בבטן, שזהו יחזק את זה בשר. אז שמים את הקצת סכין, ולהפריד אותו, ולנקות את האור שיש בשר. בסדר? אוקיי, ככה. ובינתיים זה פילה. מזה אנחנו מוציא את כל העצמות. יש פה עצם, יש פה עצם, עד פה, כן? ויש אור. אז קודם להפריד את האור, מתחיל מקצה של זנב, מכניס קצת, ואותו דבר, כמו בסלמון, זוכרת? מאוד בשכיבה, כמו כמעט, נכון? אם עושים ככה, חותך לכם אור. אז ככה, נמוך, רק שלפורדת את האור בבשר. בסדר? ככה, ואז כמעט יצא, טיפה נשארו, אז אני אחר סכן את זה. עכשיו יש פה, עצם, מגישים באצבע, עד פה. מאוד צמוד, לא בזבזבז את הבשר שלהם, מאוד צמוד, להפריד אותו. עכשיו בעצם הזה, לא בטוח. כל הזמן מגישים בידיים. עצם נשאר, לא, פה אני מרגישה טיפה, אז זה עוד אותה.
זהו. עכשיו, הפילה שאין שום עצמות. אז אפילו ילדים קטנים יכולים לאכול ככה. כן? עכשיו ככה. דרך כלל, זה האזור של בטן. זה אנחנו לא כל כך עושים לסשים. יותר מבשלים מתגנים, בסדר? אבל יש עוד שיטה לסשים ככה. קוראים לזה הטטקי. שתי סגנון של סשימי. סגנון אחד טטקי. טטקי זה מה זה? דופקים. כל זה משובר את ה... איך אומרים? יש שם עצם. כן. איפה יש? אין. יש. איפה? נעשה פנימה עכשיו. פנימה. נעשה, וואה, העיניים שלך ממש טובה. כן? כן. אוקיי? טטקי. אחרי שחתכת אותו חזק, את חותכת אותו, וזה קוראים לזה, הנה, את צודקת. כל הכבוד. קוראים לזה טטקי. סביצ'ה. זה סביצ'ה, תודה, סביצ'ה. על זה אפשר לסביצ'ה. גם האזור של בטן, עושים אותו טטקי. אוקיי, טטקי. למה עושים טטקי? קודם שוברים את הסיבים, סיבים? אמורים. ושרוטב יספוג כמה שיותר ככה. ואלה בו פילה יפה, אז לא לעשות את הטטקי. זה אני רוצה. לא חושבת שזה. כן. זה אותו סשים, קוראים לזה אוסו צוקורי. מה זה אוסו? זה דק. צוקורי זה, צוקורו זה כמו לחתוך אותו דק. קוראים לזה אוסו צוקורי. עכשיו כמו השלב של דק סכין הדק הזה. קוראים לזה סכין של סשימי בוצ'ו. זה ללק לסשימי. אז בואו... צריך לדעת, קודם שמתי ככה ואני הפכתי אותו להפוך, כי זה לא נוח לי. למה? זה ככה, שטח. צריך להיות הפוך ואז מאוד נוח לעבוד. יותר גבוה, נכון? ולמשל, סיבים שלו ככה, נכון? אז אני לא חותך אותו ככה. נגד. אני חותך אותו, הנה, נגד. נגד. ואז זה לא מתפרק. כן, לא מתפרק, וגם השיניים שלא לא מרגישים את הסיר. את הסיר. כן? אז בואו נחתוך אותו, דק דק בסבלנות. כן, כמה פעמים עשית את זה עד שהצלחת לעשות את זה טוב? לא יודעת, בגלל 35 שנים, לא יודעת כמה פעמים עשית. לא כמה פעמים עשית מזה, כמה פעמים עד שהצלחת לעשות טוב. כמה פעמים עשיתי שק טוב. תלוי בדגים. מוסר ים זה מאוד קשה לעשות אותו. זה מוסר ים. כן. לבלק או פלידה, פלידה זוכרת, היה הכי קל. דניס, לא? דניס. פלידה יותר קל? כן. כן. כמה שאפשר. כל דג... איזה דג שרוצים? שיש דגים מסוימים שמשתמשים? דגי ים. ים. קודם כל, קודם כל צריך להיות דגי ים. כן? קודם כל, אז אלה אני משתמש דגי ים. פלידה, לבלק, לוקוס. מוסר ים זה, אני מאוד אוהבת, אז אני לא מבטלת, אבל... מאוד קשה, יש לו מין כזה סיבים אורחב מאוד גדול, אז זה מפורר. לבלק מאוד קל לעשות את הסיבלון הזה. התורה אולי זה הבדל בצורה הנכון. אני עושה בלבלק, אורי מכיר. אני חושבת שפעם ראשונה אני רואה אותך עושה את זה. מה זה היום? זה מוסר? מוסר, כן.
עכשיו הוא יצא כמו פרח. כמו פרח. הוא עכשיו יתעשה כמו פרח. לא, כן, אבל אז היה יותר קל, היה דג אחר. בטח. היה יותר חלק, כן. נסתה עם דניס עשית, לא? זה היה לבלק. נכון? כן. דניס גם בשר לא טוב, מפורר. אה, גם מתפורר דניס? פדיטה שעשיתי פעם ראשונה, זה היה נורא נורא קל. על העיקה שזה יצא דק, כן? זה החשוב. ולסעדת הסשמי הוא עבה. כן, כי צריך לעבוד קשה אם חותכים דק, אז חותכים אותו דק. יותר טוב להם לשלם קצת יותר על הדק מאשר על השעות עבודה, שבסוף גם יפרקו את זה ולא עשו את זה יפה. נכון. לא, סביצ'ה עושים קוביות בדרך כלל, לא? כן. סביצ'ה עושים קוביות. אתם עושים סביצ'ה בקוביות? כן. הנה, אפילו הטבח אמר שאני צודקת, אז... כן. פעם, לפני כמה שנים, בפרן שלי, בבן המפרט, כשהרדיים רק נפתחו. אז הם עושים סביצ'ה עם איזשהו רוטב עם מרווה, וזה היה חתוך ככה. היה מעולה, אבל תמיד כשנפתחת מסעדה מזרחית, אחר כך מחליפים טבח ואי אפשר לאכול שם. סיביצ'ה ממה? פעם ראשונה. סיביצ'ה ממה אהבה? עם מרווה, כן, זה היה עם לימון ומרווה. זה מעניין, אף פעם לא... זה היה דג לבן עם מרווה ולימון. את יודעת איזה מסעדה עושה סיביצ'ה טעים? באקו אי עתיקה פלידה, שהחדש. בתוך שוק, אתם שמעתם? בשוק הטורקי. איך קוראים לה? פרידה? לא יודעת, אני שואלת, היא אמרה. איך קוראים לה מסעדה? פרידה. פרידה? פרידה זה שם של דג, לא? דג, אני יודעת, כן. כן. ואיפה זה? אקו. כן. מסעדה טובה? מאוד. טבח הוא, איך אומרים, טבח הוא מאוד, יש לו טעם לאוכל, לא פרצנים, משהו יש, אבל מהלב, ממש קריאי.